נפתור שאלה, היא אולי מתאימה לתלמידים בסוף כיתה ט' ולחלק מהתלמידים בתחילת כיתה י', כל אחד לפי הקצב איך שהם התקדמו. הקישור שאלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. במלבן A, B, C, D, הנקודות E ו-P הם אמצעי הצלעות B, C ו-A, B. כלומר, E אמצע B, C ו-P אמצע A, B. אולי נסמן את זה ככה, ככה, וזה... E זה האמצע, ו-P זה האמצע של A, B. הישרים DE ו-DP חותכים מתא אלכסון AC בנקודות M ו-N בהתאמה. אתם תקראו ותראו שזה תיאור של השרטוט בעצם. הוכח ש-AN שווה ל-NM ששווה ל-MC. MC, MN, AN שווים זה לזה. כשאנחנו שומעים אמצע בגיאומטריה, אז, ועוד בעיקר בחומר הזה של עכשיו, של סוף ט' ותחילת י', צריך להיזכר בכמה דברים, כמו קטע אמצעים. או תיכון, אמצע. מה עושה תיכון? יוצא מאמצע צלע, נכון? יוצא מקודקוד אל אמצע צלע. מקודקוד לאמצע צלע. אז שוברים מאמצע, אז אולי מדברים איתי גם על תיכונים. בואו באמת נסתכל. אם אני מסתכל למשולש A, B, D. תשימו לב מה אני רואה. A, B, D, תהיו מרוכזים ב-A, B, D, משולש ישר זווית. A, B, D. D, P הוא תיכון. תיכון לצלע AB, כי אמרו לי P זה האמצע. כן? תתעלמו מכל זה. הוא תיכון. מצד שני, אני יודע שבמלבן, האלכסונים חוצים זה את זה. כלומר, DO שווה ל-BO. כלומר, O היא האמצע של הצלע DB. O זה האמצע. אז אם ככה, AO הוא גם תיכון במשולש הזה, במשולש ADB. אז מה זה נקודה N? נקודה N זה נקודת מפגש תיכונים, הנקודה שבה התיכונים נפגשים. הנה תיכון AO והנה תיכון DP. זו נקודת מפגש תיכונים. מה עושה נקודת מפגש תיכונים? היא מחלקת תיכון ביחס של 1 ל-2. שני חלקים, אחד, חלק אחד ושני חלקים. כלומר X ושני X. תמיד החלק שקרוב לזווית הוא הגדול יותר. זה Y למשל, זה יהיה שני Y. אז למשל, הנה, אנחנו כרגע רק על המשולש הזה. אם זה X, NO, אז זה שני X, זה המשמעות שנקודת מפגש תיכון עם N, מחלקת תיכון ביחס של 1 ל-2. זה אם אתם רוצים Y, וזה שני Y. תמיד החלק שקרוב לזווית הוא הגדול יותר. בואו נעשה את אותו דבר במשולש DCB. DCB. אנחנו יודעים ש-AO שווה ל-CO, נכון? אז AO מבחינתנו זה 3X, אבל נחזור לזה, הקדמתי לדעתי. גם פה נסתכל, E זה אמצע של הצלע BC, ולכן DE הוא תיכון לצלע BC במשולש הזה. מאותה סיבה ש-O זה אמצע של BD, CO הוא תיכון. מכאן נובע שזו נקודת מפגש תיכונים. זה פוגש את התיכון הזה והתיכון הזה נפגשים. בנקודת מפגש תיכונים מחלקת תיכון ביחס של 1 ל-2. השאלה... איך אני מחלק את זה? אז זה מה שאמרתי קודם. זוכרים CO ו-AO הם שווים ביניהם. כלומר CO גם שווה 3X. כל זה גם שווה 3X כמו זה. איך מחלקים 3X, 3, שלושה חלקים ביחס של 1 ל-2? 1 זה יהיה X ו-1 זה 2X. והנה, יחס של 1 ל-2 ובאמת ביחד זה 3X. עכשיו בואו נסתכל, AN זה 2X, NM זה 2X, X ועוד X, ו-MC זה 2X. טוב, נתון MN שווה 20. מי זה MN? זה. אם N שווה 20, MN שווה 20, זה אומר ש-2X שווה 20, כי זה 2X. אם נחלק ב-2, X שווה 10. אז בואו נמחק את ה-X'ים. אתה 10 ואתה 10. X זה 10, אז זה 20. וגם זה 20. כל האלכסון הזה 20, 30, 60. AC שווה 60. אם נצטרך. טוב, חשבו את אורך הקטע PE. PE זה זה. והנה, אתם זוכרים שאמרנו קודם, אני אנקה קצת. אמרנו קודם, אמצע זה יפגוש אותנו בתיכונים, או קטע אמצעים. קטע אמצעים. מה הקטע של קטע אמצעים? מה הקטע של קטע אמצעים? הוא יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה.
פי זה, אנחנו על משולש ABC. פי זה אמצע של AB? כן. E זה אמצע של BC? כן. אז זה נקרא קטע אמצעים, קטע שיוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה. מה התכונה שלו? מקביל לצלע השלישית, והכי חשוב שווה לעניין הזה, שווה למחציתה. AC זה 60, אז הוא שווה למחציתה, כלומר 30. מצאנו את PE, קטע אמצעים. נתון CE שווה 18, זה 18. ואומרים לנו חשב את היקף המלבן. זה 18 וזה 18, נכון? אני אוריד את מה שכבר לא צריך. זה 18 וזה 18. אז ביחד זה 36, נכון? אז אני צריך את הצלע הזו AB, ואז אני אוכל לדעת את ההיקף. מה נעשה? נעשה פיתגורס, הנה. יש לנו את הצלע הזו, AB, אותה אנחנו צריכים, יש לנו את BC זה 36, AC ראינו קודם שזה 60, ולכן, איך הולך משפט פיתגורס? כי זה 90 מעלות, מלבן. AB בריבוע, ניצב אחד בריבוע, ועוד ניצב שני בריבוע, שווה ליתר בריבוע. כלומר, AB בריבוע שווה, נעביר אותך לצד שני, 60 בריבוע, מינוס 36 בריבוע. AB בריבוע שווה 60 בריבוע, רגע, 60 בריבוע מינוס 36 בריבוע, זה 2304, אני יוציא שורש כבר, זה יוצא 48. כלומר, הקטע הזה שווה 48, וזה 36, אז היקף זה פשוט להקיף, כן? 48 כפול 2, יש לנו שתי צלעות כאלה, ו-36 כפול 2. אז כפול 2 ועוד 36 כפול 2. 168 יחידות ריבועיות. שטח זה יחידות ריבועיות. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.